האם צריך להעביר עזרה של מזון ותרופות ליהודים שנתקעו באוקראינה? הרי זו אשמתם שלא עלו לארץ ושלא עלו כאשר הזהירו אותם, שלחו להם מטוסים. ברור, אסור לגור בחוץ לארץ, וקל וחומר כשאמרו להם לצאת ושלחו מטוסים. יכול להיות שהם לא בסדר, לא כולם, יש גם זקנים שלא מסוגלים לזוז, יש גם חולים, יש גם ילדים, יש גם אישה שהלכה לי אס-אמס מקייב שהיא שם כדי לעשות פונדקאות, כי אפשר להשיג פה, אז היא נוסעת שם שאישה אוקראינית יעשה לה פונדקאות. אז בשביל זה מותר לנסוע לחוץ לארץ. אבל גם אם נחליט שהם לא בסדר שלא עולים לארץ, אפשר לא בסדר עכשיו שהזהרנו אותם שיבואו, וגם אדם שהוא לא בסדר צריך לעשות לו חסד. גם מי שיש לו תאונה כי הוא נסע מהר צריך לטפל בו, גם מי שישב על החלון ונפל ואמרו לו אל תשב שם צריך לעזור לו. אין דבר כזה שבגלל שהוא חטא ופשע אין יותר אהבת ישראל. ודאי שצריך לעזור, אפשר לומר מגיע לך, זה החשבון של הקדוש ברוך הוא, מגיע לך, זה לא החשבונות שלנו. לכן גם מי שנכנס לסיכון באשמתו מחללים עליו שבת, וקל וחומר במקרה הזה, במיוחד שהרבה חשבו שיהיה בסדר, לא יקרה כלום, כי זהירו על השואה, על השואה. הרבה אמרו, נו, יהיה בסדר. וגם כשזה התחיל, הנאצים הסתירו את זה. יהודים לא ידעו מה קורה. ונשארו שם. יש שהעריכו והלכו. סבא וסבתא של אשתי היו בברלין, העריכו, עזבו. אבל הרוב זה קשה ללכת. חשבו שיהיה בסדר. כל המין האנושי חשב שיהיה בסדר. ולכן זה לא משנה, גם אם נחליט שהם חטאו ופשעו, זה לא סיבה לא לעזור להם. כן. הם עדיין יכולים לצאת? מה? הם עדיין יכולים לצאת? עכשיו אפשר לצאת? מה? אפשר לצאת מקייב? מה? יש עוצר, הוא טוען יש עוצר. כן, יש 7.5 מיליון אוקראינים שהם בדרך החוצה. לא, 3 מיליון בדרך החוצה. 7.5 בחוצה מהבתים שלהם. הקיצור, גם אם עכשיו הם יכולים לצאת, הם לא יוצאים. כי הם מטומטמים. זה לא אומר בגלל זה שאתה לא צריך לעזור לו. ואם אחד יש לו סרטן, השפתיים, הלשון, הריאות, הגרון, בגלל שהוא ישן, והוא ממשיך לישן, אז אתה לא צריך להציל אותו. אלא אם כן, בית דין, סנהדרין, יחליט, הוראת שעה.
מה נעשה? שאלה ב' לגויים יש מצווה לעזור, אבל קודם צריך לעזור ליהודים. וכיוון שאין לך כסף אינסופי, קודם לעזור ליהודים, תגמור לעזור לכל עם ישראל, לעזור לגויים. אלא אם כן זה חשבונות פוליטיים, אז זה נושא אחר. מדוע? יש הלכה שהוא זה אתה מדבר על השור ועל החמור. לא עזור לו להרים את החמור, אבל פה זה פיקוח נפש. וזה זה לא נאמר. מדוע מיתת הצדיקים מחפרת? הרי כל היהדות בנויה על קדושת החיים. אם כן, מה מעלה במות הצדיק? עדיף שיהיה חי ויעשה מצוות. וכן כתוב ברש"י, בקרובה יקדש, שהקדוש ברוך הוא עושה דין בצדיקים, הוא מתעלה ומתקלס. כנראה, כן, כתוב ברש"י, זה מקור נוסף, מיתת הצדיקים מכפרת. כן, הגמרא אומרת, על נדב אביהו. מהסמיכות נדב אביהו מידת הצדיקים מתכפרת וגבי מרים מידת הצדיקים מכפרת. כל היהדות בנויה על קדושת החיים. ויאמר השם משה לאמור, דבר על בני ישראל לאמור להם, כל היהדות בנויה על קדושת החיים. איפה זה כתוב? כל היהדות בנויה על קדושת החיים? זה מושג מודרני, קדושת החיים. בוודאי מצווה לחיות וחי בהם, אבל זה לא אומר שכל היהדות בנויה על קדושת החיים? לפעמים וחי בהם, ולפעמים יהרג ויעבור. השפיכו דמים, עבודה זרה, גילוי עריות ושאר עבירות, אם זה בפרסיה ובשעת השמד. החיים זה לא הדבר הכי חשוב בחיים. יש דברים יותר חשובים מהחיים. אם אתה אומר הכל בנוי קדושת החיים, אתה צריך לסגור את צה"ל. אולי לסגור את מדינת ישראל. יש פה בעיות, נגור באמריקה. מאיפה זה כתוב? הכל בקדושת החיים. קדושה כן, חיים קדושים כן. גם אם לא היה מדינת ישראל בצבא, אז היו מתים יותר. יש פה איזה חשבון של... זה יכול להיות, אבל בינתיים גלות אמריקה היא שקטה. גירוש ספרד, אותו יום של גירוש ספרד, תשעה באב שנת תזרה, הפליגה הספינה של כריסטופר קולומבוס, אותו יום, וגילתה את אמריקה. נחרבה הגלות הכי חשובה של היהודים, באותו יום ריבונו של עולם סידר ספינה, לסדר אמריקה, הגלות הכי חשובה. פלא כזה. האם כריסטופר קולומבוס היה יהודי או לא יהודי, זה נושא מעניין ולא קשור לנושא. אם כן, אתה צריך לסגור את צה"ל. אז מה יהיה אם... תלך לאמריקה, שם אין צבא. החיים, זה חשוב מאוד, וחי בהם. יש עוד דברים חשובים. לפעמים חיים דוחה חילול שבת,
מבין, יש דברים שדוחים את החיים. העולם הזה הוא פרוזדור. והעולם הבא. העולם הבא הוא יותר חשוב מהעולם הזה. רמב״ם סוף הלכות מלכים בימות המשיח, נהיה פנויים, שקט, ללמוד תורה, להתעלות, ולזכות לעולם הבא. בימות המשיח הם גם פרוזדור לעולם הבא. העולם הזה, 70 שנה, 80 שנה, 120, עולם הבא נצח. רגע, מה הייתה השאלה? למה מיתת צדיקים מחפרת? כי הנשמה היא בגוף. מסכנה, חנוכה, סובלת, בלבול מוח לנשמה. יורדים לה לנשמה, לנשמה בגוף. משתחררת מן הגוף. מתחברת אל מקור הנשמות, אל העולמות העליונים, מתעלה ומתעלה. אין מה להשוות. אז אולי נתאבד? לא. הקדוש ברוך הוא רוצה שהנשמה תהיה פה, אבל אין אדמות. איך קוראים לזה? עילוי נשמה, לעילוי נשמתו, נשמתו. עלתה למרומי. כמה הנשמה מתעלה ומתגדלת בעולמות העליונים. כן, אבל זה בשבילו. ומה עם האחרים? זה סוד אחדות הנשמות. כל הנשמות מאוחדות. בנימים ידועים רזיים. כשנשמה, נשמה אחת מתעלה בחיים, נשמה חיה, כל הנשמות מתעלות. וכשהנשמה הזאת מתעלה במרומי מרומי מרומי, כל הנשמות מתעלות. בגלל החלק הזה שמתעלה. כן. נכון. כל זמן. ודאי. זה שני חשבונות. חייבים להישאר בעולם הזה כל רגע וכל שנייה. כי יפה שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה. מכל חיי העולם הבא. אבל יפה אחת שעה של קורת רוח בעולם הבא. מכל חיי העולם הזה. אז מה הולך פה? סתירה. לא. חשבונות שונים. יש מעלה בעולם הזה. יש מעלה בעולם הבא. ולכן צריך להישאר בעולם הזה. אבל כשהצדיקים מתים, עוברים לעולם הבא. הרווח. איך קראו לגוי הזה? סוקרטס. דנו אותו למוות. כי הוא הסית את הנוער לרעיונות. דנו אותו לשתות את הרעל. יש תמונה כזאת, רואים אותו, שוכב על המיטה, נותן שיעור. אמרו לו, אנחנו נבריח אותו. כי זה לא למוות, זה לא מרע. כל חיי סבלתי להיות בגוף הזה. עכשיו מוצאים אותי מן הגוף הזה. ברוך שפטרני מהגוף הזה. מוכל טובות. כמובן הוא לא יתאבד ושום דבר, אבל לברור. חוק זה חוק. אסור לעבור על החוק. חוק דוחה פיקוח נפש. אבל מה אני צריך? את הלבוש הזה, הבגד הזה, הגוף הזה. לכן, העולם הבא ודאי. יותר גבוה מהעולם הזה. והעולם הזה, הכנה לעולם הבא. סוגריים. יש אנשים, קשה להם מאוד בעולם הזה. חולים, לא מתחתנים, עבדים, מוקים, רעבים. ואיזה מין עולם הזה זה?
תשובה, ספר קהלת, נעזור לך להחזיק מעמד בעולם הזה הקשה. אבל זה ברור שזה לא פתרון. דימת העשוקים ואין להם מנחם. הילד הזה מת, מה תאשים אותו? העובר הזה הופל, מה תאשים אותו? דימת העשוקים. אלא הפתרון הוא מעל השמש. הפתרון הוא בעולם הבא. בעולם הזה צריך להחזיק מעמד. אבל ודאי הפתרון הוא בעולם הבא. אם לא, אז העולם הזה הוא עולם של עוול שאי אפשר לתאר. אין זה שני חשבונות. עבודת השם בעולם הזה, עבודת השם בעולם הבא. כמה שאפשר נשארים בעולם הזה. כשעוברים בעולם הבא, עבודה אחרת. יותר עליונה. העולם הזה פרוסדור, העולם הבא טרקלין. שיר של תלמידי הסבא מנוברדוק. עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הבא. שכחתי את ההמשך. מה? איך? העולם הזה דומה לפרוזדור, עולם הבא דומה לטרקלין. התקן עצמך בפרוזדור שתזכן לטרקלין. זה בערך ככה. לא יודע מה סבא מנוברדוק ידע לשיר יותר יפה ממני, אבל לא נורא. גם הרב ציודה זייף וגם הרב קוק זייף. ואנחנו תלמידיהם, ללכת איזה אוף הזה. מה הוא מזייף, אתה מזייף. הרב ציודה זייף, שמענו. הרב קוק זייף, הרב נרי אומר, הוא זייף. אז מה? כלום. עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הזה דומה לפרוזדור. עולם הבא דומה לטרקלין. רגע, אתה תלמיד של הסבא מנוברדוק? לא, אז מה אתה מתערב? אם כן, בסוף ספר התניא יש איגרת לתלמידי רבי נחמן מויטבסק ותלמידי רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. שמת רבם, והם היו שבורים לגמרי. תלמידי רבי נחמן מויטבסק, אחר כך היו תלמידי בעל התניא. הוא אומר, מי שהיה בקשר איתו פה, הקשר ממשיך שם. ועוד יותר, לא להישבר. הקשר לא אדרבה, בגלל שנשמתך קשורה לנשמתו, ונשמתו עולה למרומים רומים, אז גם נשמתך, אולי למרומים רומים. עיין, ספר אורות, המלחמה, פרק א', כשיש מלחמה גדולה בעולם, יש רשעים שמתים, בסדר? יש גם צדיקים. הראשונים מביא ברכה שמתים, אבל גם הצדיקים. כי הם עולים לשורש החיים. ככה שם כתוב, באורות. עולים לשורש החיים. ושם מביאים ברכה לכל. עיין שיחות הרב ציודה, בדקתי עכשיו. יש שלוש שיחות על המלחמה א'. ובשלושתם הוא מסביר מה הכוונה. הוא מביא מיתת צדיקים מכפרת. כי הם עולים לשורש החיים. כמובן, שואלים אותו למה, ויותר טוב לחיות, וזה מבול של קושיות, והוא עונה עליהם. טוב.